טוב, כעת נמצאת איתנו באולפן ציפי מנהיימר, יועצת תקשורת מהחברה החרדית שעבדה בין היתר עם אביגדור ליברמן, וכעת היא מועמדת מספר 7 במפלגתו של ירון זליכה, המפלגה הכלכלית, ואיתה מראיין אורח שיראיין את ציפי יחד איתי, ישראל פריי, כתב פרשן דמוקרט TV. שלום טל, שלום ציפי, אני רק אומר שאני וציפי צמחנו ב... אזורי אותן ערוגות, היא הרבה שנים נמצאת מאחורי הקלעים בכל מיני צמתים מרכזיים. אני שמח שהיא מתארחת איתנו, וזו תהיה לנו הזדמנות ללבן כמה דברים, שאולי נקודת המוצא שלנו היא דומה, אבל המסקנות טיפה שונות. ישראל, היא נמצאת יותר מדי מאחורי הקלעים, לא? למה רק עכשיו אנחנו לומדים להכיר את ציפי? אני שומעת שמהלכים תקשורתיים היא דווקא רקמה, ככה... שמפנה את זה לישראל, אנחנו נרחל עלייך, כאילו את לא פה. קודם כל, ציפי החליטה כך, ולכן גם איתנו, היא מתמודדת, מועמדת ברשימה הכלכלית שירון זליכה. אני כן חושב, וזה כן נפנה אלייך, ציפי, עשית הרבה דברים מאחורי הקלעים, מהלכים, גם פוליטיים, גם ציבוריים. מה קרה ברגע הזה, וגם בחלק של הקורונה, קצת הפכת ליותר ביקורתית, קצת נראה שמשהו השתנה, שהחלטת ללכת צעד קדימה. מה השתנה? תראה, אני, כמו שאמרת, אני באמת פעלתי הרבה מאחורי הקלעים. גם בתוך המגזר עצמו, הנושא הזה הוא בנפשי מאוד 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 חשוב לי. ולא הרגשתי צורך לצאת לפרונט. זאת אומרת, היה טוב לי, את יודעת, במקום שאני נמצאת, וכל עוד אני מחוללת שינוי, גם הקמתי את פורום יוצרות הקולנוע החרדיות, שזה... פרויקט מאוד מאוד חשוב, וכל עוד הדברים עבדו, הכל היה בסדר. כן, יש ביקורת, כן, יש הרבה מה לשפר, אבל דברים עבדו. ואז באה הקורונה. ובקורונה פשוט גיליתי שנעלמה הנהגה. אין יותר הנהגה, והציבור, אנחנו, הפכנו להיות, היינו צריכים לקחת את המושכות בידיים, ולהתחיל לקחת את האחריות על עצמנו. ופה אני פשוט יצאתי קדימה, והתחלתי להשמיע את קולי, חיפשתי את ההנהגה החרדית, שאלתי איפה הנציגים שלנו בכנסת שמקום בידודם אינו נודע. פתאום הם השתתקו, פתאום הם לא טיווחו את הקורונה. את יודעת, היה לנו שר בריאות חרדי. כן. אי אפשר לומר... היו מסיבות עיתונאים עם שטריימל. סליחה, ראש ועדת הכספים, האיש הכי חזק במדינה כמעט, אולי חוץ מראש הממשלה, מנכ"ל המדינה. בלי תקציב, הוא הרי מנהל את הכל. המפלגות החרדיות נמצאות היום במוקדי החלטות הכי חשובים שיש. זאת אומרת, אי אפשר לומר, אם המפלגות החרדיות נמצאות עכשיו בממשלה, במוקדי החלטות חשובים, וככה ההתנהלות בציבור, במגזר החרדי נראית, אני לא יודעת למה צריך ייצוג חרדי. איך הגעת למפלגה הכלכלית של ירון זליכה? אני גם אגיד את זה פה בצורה אולי הכי בוטה. הסיכוי של המפלגה להיכנס לכנסת הוא נמוך, הסיכוי שלך. שבעתיים נמוך, מקום 7, אבל באמת, גם אם הם ייכנסו מה שכרגע לא נראה, את לא תהיי בכנסת הבאה. אז קודם כל, הסיכוי שלנו להיכנס לכנסת הוא מאוד מאוד גדול. אני יכולה לומר לך שיש מה שאומרים בתקשורת, וזה מובן למה התקשורת לא מעבירה אותנו את אחוז החסימה. בוא נאמר, ירון זליכה לא אהוב דווקא בגלל הפעילות שלו, בגלל שהוא איש של עשייה. כן. יש לו קבלות של עשייה שיש אנשים שלא אוהבים. הוא מבטיח להילחם בטייקונים, מה שהוא כבר עשה. ולא אוהבים את זה. עכשיו, יושבים על הגדר, אגב, ירון הביא לבד 3.5 מנדטים, ויושבים על הגדר 8 מנדטים, שבאים ואומרים, אנחנו רוצים להצביע לכם, ואנחנו מפחדים שלא תעברו את אחוז החסימה. ואני אומרת לציבור, בואו אתם תקבעו את סדר היום. כן. תפסיקו להשאיר את סדר היום בידי הפוליטיקאים, שלוקחים אותו למקום שנוח להם, כדי שאתם לא תשאלו את השאלות הקשות. את השאלות החשובות שצריכות להישאל. ולכן הפוליטיקאים לוקחים את השיח לימין ושמאל, חרדים וחילונים, משסים, איש ברעהו, וכל מדינת ישראל ואזרחי ישראל נעשו אויב זה לזה. אנחנו האזרחים, אתם האזרחים, צריכים לקחת את האחריות על עצמכם, ולהצביע למפלגה שבאמת באה לעבוד למענכם. Okay. ירון, טוב, טל ציפי, את הסיפורים הפוליטיים תסגרו ביניכם, אבל אני חייב לומר שכשאני מקשיב לך, אני קצת כועס. כי בעצם את הולכת בדרך הקלה. את אומרת, הביקורת שלי מופנית כלפי חברי הכנסת, ההנהגה הפוליטית החרדית, נכון. וגם שולפת את הנשק של חלילה, יש פה פילוג ושיסוי. זו הדרך הקלה. בעצם את הולכת בדרכים שכבר סללו לא מעט פוליטיקאים, שאומרים, בעצם אין לנו שום בעיה עם החרדים, וכל הביקורת שלנו הוא רק על הנציגים.
ובעצם בואו נעשה שיח קירובי לבבות, דווקא ממך, כמי שמגיעה מבפנים, ואני חושב שאת יודעת, הדברים הם לא מסתכמים רק בגפני, ליצמן ודרי. אנחנו בקורונה כציבור, כהרגל, או אנחנו כתנועה גדולה בתוך מדינת ישראל, יש לנו חשבון נפש של לעשות חוץ מהפוליטיקאים. וגם דווקא בזמן הזה של הקורונה, ודווקא בבחירות האלה, וכמי שמתמודדת במפלגה של ירון זליחה, אני חושב שלשמוע שוב את שיח הקירובי לבבות האלה, ושלא יש שיסוי ופילוג, מה חידשנו? תשמע, קודם כל, יש דבר אחד שאני יכולה לבוא לציבור החרדי ולומר, שזה לא קשור להנהגה, תתעשתו. נכון שחונכנו מגיל צעיר להיות חיילים, לא לפתח חשיבה עצמאית. ילד חרדי... משתמטים וחיילים. חיילים, צייתנים. אבל אין שום לחץ מהשטח על הרבנים? לא, אי אפשר להפעיל לחץ, רואים שאנשים מתים, שיש בעיות, שיש קשיים, אי אפשר להפעיל שום רבנים, לחץ? רבנים זה מקום שקטונתי. לא מדברים, אבל יש כאן עסקנים והנציגים שמתווכים את שמתווכים את המאורעות לרבנים. ופה יש את הבעיה עכשיו. הקורונה באמת גרמה להתפקחות בחברה החרדית. היא גרמה להתפקחות בחברה החרדית גם בתוך המיינסטרים, ואני לא מדברת על החרדים הממלכתיים שכל הזמן מבקרים ופועלים ואומרים צריך שינוי, צריך שינוי, צריך להשתלב במרקם החיים הישראלי. אז את אומרת, ההתפקחות הזאת תוביל לכך שיהיה פחות שיעורי השתתפות? או שאת רואה שיהדות התורה נפגעת באיזשהו מקום, אנחנו לא רואים בסקרים שום אינדיקציה לזה. יפה. א', לא יודעים באמת, חרדי, א', לא יודעים לזכור את הציבור חרדי, אבל חרדי שלא מתעתד להצביע למפלגות החרדיות, לא יענה על זה בסקר. כן. ומקסימום, איך אמרו לי חבר'ה חרדים שהם שהידים של יהדות התורה, וכל החיים שלהם הצביעו ג', אמרו לי, אני ביום הבחירות בסגר, לא מצביע. אז אי אפשר לדעת. אבל אתם ברצון, רגע, רגע, לא, כן, אני אחדד את השאלה. אתם, ירון זליחה, בא בעצם לפרק את השיטה. איך אתם הולכים לפרק את השיטה כשאת מדברת על קירובי לבבות ושלא יש שיסוי? איך השיטה הכלכלית תפורק? האם אתם תשבו, ירון זליחה, תתמכו בממשלה, נניח שמתקצבת מערכת חינוך ב-100%, כזו שלא מוציאה בסופה אנשים יצרניים. בדיוק האם, להפך. האם, איך תשנו משהו בשיטה? זה, מה אתם באים בדיוק, לשנות? זה בדיוק מה שאנחנו באים לשנות. מה שקורה עכשיו, ותסתכל מה שקורה באמת בשטח. יש כרגע ראשי מפלגות שמבקשים את אמון הציבור, ושואפים להיות ראשי ממשלה, שניים מהם היו שרי חינוך. ומבקשים את קולות החרדים. מה הם עשו לטובת הציבור החרדי? את מדברת על שר ובנט. אני מדברת על שר ובנט ששניהם היו שרי חינוך, והורים באו. והתחננו אליהם, תקים לנו ממחים, תקימו לנו בתי ספר ממלכתיים חרדים, שנוכל שם שהילדים שלנו ילמדו אנגלית, שהם ילמדו מתמטיקה, שהם ילמדו אוריינות דיגיטלית, שהם יוכלו לצאת לשוק העבודה עם כלים, שהם יוכלו להשתלב, וכולם מוכשרים שדווקא... גם אוכל שיכולים להגיע לתקשורת ללמוד ליבה, עם כל הכבוד. אני שמעתי שדווקא נציגי החרדלים, זאת אומרת בצלאל סמוטריץ', הם נציגי הציבור שהופיעו בפני הציבור החרדי בערים החרדיות, והם אלו שכרגע במפלגת הציונית הדתית הולכים למשוך איזשהו ככה נתח גדול, ושם נמצאת הפאניקה, אני מבינה, של גפני ושל ליצמן. אז בואי ניתן לך סקופ. מה סמוטריץ' אומר בחדרי חדרים? לאנשים שבאו אליו ואמרו לו, התחננו, בחו, אנחנו רוצים לשלוח את הילדים שלנו ללמוד ליבה, תעזור לנו. אמר, אני לא רוצה שיתערבו בציבור שלי, אני לא מתערב לציבור חרדי. המפלגה שלך תחייב לימודי ליבה? המפלגה שלי לא תחייב. המפלגה שלי תעביר בחוק שצריך להקים בתי ספר ממלכתיים חרדים, ומי שירצה ישלח את הילדים שלו ללמוד בבתי ספר... מי שירצה בניגוד להוראת הרב. זה לא יקרה. לא, צריך לומר שיש כבר זרם ממלכתי חרדי, רק הנציגות החרדית מאוד מאוד מקשה עליו, זה משהו שהקים שי פירון. יש עדיין הרבה דרכים למדינה שהיא אכן חייבת, כאינטרס של המדינה, לדאוג... זה, נכון, זה תלוי ברצונו הטוב של ראש העיר, של שר החינוך. אי אפשר שזה יהיה תלוי. אם שר החינוך עכשיו הוא מישהו ששואף להיות ראש ממשלה, ולכן הוא חושש מליצמן, אז הוא לא ירגיז אותו, אי אפשר שהציבור החרדי לא יקבל את מה שמגיע לו. זה עכשיו... לא ייתכן שילד היום בן 5, עוד 15 שנה, יצא לשוק התעסוקה בלי כלום. בלי כלום. ציפי, אני בתור חילונית, אין לי שום רקע מהציבור החרדי, שומעת מחברים חרדים לאורך השנים, שעצם העובדה שאישה החליטה להתמודד, זה מעיד שהיא לא חרדית. מה את אומרת על זה? תראי, זה מאוד מאוד יומרני לבוא ולהגדיר
את הרמת החרדיות שלנו. את יודעת גם, בתוך, ישראל גם יודע. כחרדי, בתוך הציבור חרדי, תמיד יהיה מישהו שיותר חרדי ממך ויגיד עליך שאתה לא חרדי, ותמיד יהיו מישהו שפחות חרדי ממך. הגדרה שלך כחרדי זה איך אתה מגדיר את ה... את ההוא שמתחתך. מי הוא יהודי? אז ממש, ממש. אז יש דטומטר כזה שכמה אתה חרדי. תראי, אנחנו גדלנו, החברה החרדית באמת גדלנו בדור שנשים לא עבדו. אני בסביבה שלי לא הכרתי נשים שעובדות, חוץ מאלה שהיו מורות ומוכרות בחנות נעליים, כי זה היה בבעלותם. אז הציבור החרדי עכשיו, הוא צריך... אמא שלך לא עבדה. אמא שלי לא עבדה, היא גידלה 12 ילדים, יפה בלי עין הרע. כן. אבל היום הנשים החרדיות עובדות... והיום הנשים החרדיות בציבור הליטאי וגם בציבורים אחרים עובדים. והן עובדות... קשה. הן עובדות מטעמים אידיאולוגיים כדי להחזיק בית של תורה. כדי שאישה תבוא לפרונט, לא רק בשביל לפרנס, אלא כדי לעשות קריירה או כדי לדאוג לציבור ותהיה שליחת ציבור, כן, זה משהו חדש שהציבור החרדי עדיין לא יודע להקל אותו, ובסדר, התרגלו. את מקבלת, את תוקפים אותך עכשיו על רקע העובדה שאת אישה חרדית שנמצאת בפרונט? לומר לך משהו? כן. לא. אני מקבלת, אני יכולה לומר שהיו לי אילו חששות, אני, את יודעת, כבר שמתי שכפץ, חשבתי שאני אחטוף חזק, ואני יכולה לומר שמהציבור שלי לפחות, מהמגזר ה10% של החרדים הממלכתיים, אני קיבלתי ברכות ואמרו יופי, הגיע הזמן שתהיה אישה בפוליטיקה הישראלית, את יודעת, אנחנו שנים זועקות על כך שאין ייצוג נשי. לא, בדיוק. וזה... היום זעקתי את זה בפיד טוויטר וחטפתי על הראש, וואו. כן, אני ראיתי. איזה מהומות וזה... גם הצגתי את העובדה שאת תדברי פה היום. אז... חטפתי, כן, ביקורת מאוד קשה משסניקים, שטענו שכמובן שאני לא אתערב להם בעניינים, כי מה פתאום שחילונית תגיד לאנשים בשס, שהם צריכים לשים נשים ברשימה, מחלילה מי ישמע שנשים מותר להם לעבוד במטה פוליטי, אבל אסור להם להיות נציגות לכנסת, דבר שלי אישית לא, מאוד מאוד חורה. הטענה היא שבעצם, טל, מה את רוצה? הנשים החרדיות לא רוצות להיבחר. צריך רק להזכיר לטוקבקיסטים ולדוברי שס, שעד לפני כמה שנים, אנשים רצו להיות עבדים, אוקיי? נשים רצו שלא יהיה להם רישיון נהיגה. כלומר, כשאנחנו מדברים על חוסר, כשאנחנו מדברים על אפליה ועל חוסר שוויון, אז אין פה רצון, אלא יש פה דבר שצריך להיות מתוקן, אבל כן, אני מנסה לחדד את הנקודה הציפי. הרי בסוף, לא מעט אנשים רוצים לעשות שינוי, ומדברים על שינוי. והסיבה שזה לא קורה, כי ההגמוניה או השלטון החרדי הוא גדול, הוא חזק, כלומר, הפוליטיקאים, מנהלי המוסדות, הרבנים, הדבר הזה הוא חזק, מסתבר יותר גם יאיר לפיד וגם מאחרים. מישהו מכם? לא, אני אעשה... ולכן אני שואל, אם את רוצה לעשות שינוי, איך את חושבת שהשינוי הזה יקרה? את רוצה ללכת איתם יד ביד וחושבת שזה יקרה בטובות? את מוכנה להתעמת באמת עם מוקדי הכוח האלה? אני רוצה להשלים לשאלה של ישראל להשלים. אנחנו שומעים גם מליברמן וגם מאחרים בעצם, שהדרך היחידה להתעמת ולהגיע לאיזשהו שינוי, זה רק אם ש"ס ויהדות התורה ישבו באופוזיציה. השאלה אם את חושבת גם כן שחייבים לשים את המפלגות האלו באופוזיציה, כדי שלעבור איזושהי תקופה שבה משנים כמה דברים, והם לא יושבים כחנק על השלטון. תראי, אני לא חושבת שזה משמעותי אם הם יהיו או לא יהיו. לא נורא שהם יהיו קצת באופוזיציה כדי שילמדו ענווה ושיבינו שצריך לדאוג לציבור חרדי, לא רק לתורה, אלא גם לקמח. אבל אני גם לא חושבת שזה יהיה נורא אם הם יהיו בקואליציה, ואני אגיד לך למה. אם אנחנו, בעזרת השם, ואנחנו בעזרת השם ניכנס, כי אנשים חכמים והם יצביעו לנו, אנחנו ניכנס, אנחנו מפחדים. אנחנו פשוט לא... תראי, קודם כל, פרופסור ירון זליכה לא שואף להיות ראש ממשלה. ומשכך, הוא לא מפחד... רק שר האוצר, זה הכל. שר האוצר. וברגע שהוא יהיה שר האוצר, הוא יכול לממש את כל התוכניות שלנו. כשאתה לא שואף להיות ראש ממשלה, אתה לא צריך את תמיכת החרדים. אם אתה לא צריך את תמיכת החרדים, אתה לא עזוק. אין לך כבלים. אתה יכול לממש הכל. אם אתם כל כך חרדים לעתיד המדינה, אתם לא מעדיפים לפרוש ולתת באמת, להציל את אותם הקולות. הרי יש לכם, אני יודעת, 2% או כמה אחוזים, זה הרבה, זה עשרות אלפי קולות. לתת את המספר קולות האלו למפלגות הקיימות, כדי לא להכניס למצב באמת שהגוש שמנסה לשנות את המדינה יישאר בחוץ. לשנות? על מי את מדברת? איזה מפלגות חדשות יש מלבדנו? מה הם עשו עד היום? מה הם עשו עד היום שהציבור צריך לתת בהם אמון? שהציבור ישאל באמת, יבוא לפוליטיקאים, ובמקום לשאול, לדבר על כן ביבי, לא ביבי, שמאל, ימין, חרדים, חילונים, תשאלו את הפוליטיקאים. לא מה אתם הולכים לעשות למעננו, כי זה שטויות, זה הבטחות בחירות ריקות מתוכן. זה אנשים שהיו בכנסת ובממשלה עד היום. מה עשיתם עד היום? ציפי, נעים מאוד להכיר אותך, ושיהיה בהצלחה. תודה רבה, טל. ישראל, תודה גם לך על העזרה בריאיון ועל הדברים החכמים.
ונתראה בהמשך.